שלום עליכם. פרשת וישב, שעוסקת בסיפור של יוסף והאחים, יוצאת כמעט תמיד סביב חנוכה. השבת זה יוצא לנו ממש שנייה לפני חנוכה, והקשר הזה בין פרשת השבוע לבין חנוכה, אנחנו רואים גם בגמרא. בתוך הגמרא מסכת שבת, שעוסקת בדיני חנוכה, פתאום ישנו אמירה שקשורה לפרשת השבוע. אמירה מפורסמת של רבי כהנא, דרש רבי נתן בר מניומי משמי דרב תנחום, מאי דכתיב והבור ריק אין בו מים, ממש מה שנאמר והבור ריק איני יודע שאין בו מים, למדנו שמים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. ללמד אותנו שיוסף נכנס לבור שכולו מלא נחשים ועקרבים. גם צריך להבין מה הרעיון במדרש הזה מצד עצמו, וגם מה עניינו להיכנס לתוך הסיפור של חנוכה. המשך חוכמה נותן הסבר מאוד יפה על פי מדרש רבא ומדרש תנחומה. המדרש רבא, מדרש תנחומה מספר שיוסף, כשהוא הולך ללוות את אביו לקבורה, הוא עובר ומציץ בבור שבו הוא נפל. והסיבה שהוא מציץ זה כדי לברך ברכת ברוך שעשה לי נס במקום הזה. מה הרעיון פה? אומר משך חוכמה, על פניו, יוסף חי במשך שנים בצורה טבעית, והגיע למה שהוא הגיע, בלי שום איזה נס על טבעי, והגיע למציאות הכי נפלאה בעולם, שהוא בעצם משנה למלך, והוא בעצם אחר כך מושיע את כולה מן הרעב הגדול, ומביא את, גם את כל אחיו ואביו, הכל בדרך הטבע. ויוסף רוצה להודות את זה לקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא יכול לברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה, כי לא היה פה נס. הכל היה טבעי. אלא מה? שהיה אירוע אחד שהוא כבר על טבעי. זה אותו אירוע של הנפילה לבור. כי ידוע ההלכה שאדם שנופל לבור שיש בו נחשים ועקרבים, אפשר להתיר את אשתו, כי ודאי הוא ימות. אז פה היה עניין על טבעי. העניין על טבעי הזה סימל שכל המהלך כולו היה מהלך טבעי. אומר מה שחוכמה, אותו רעיון זה גם עניין חנוכה. גם בחנוכה לכאורה הנס עצמו היה הנס של מלחמה, של משהו טבעי, אלא שבעצם היה אירוע אחד על טבעי, שזה פח השמן שמעיד על כל העניין כולו. אם נעמיק בזה, אפשר להגיד שיש בזה שני רמות. רמה אחת זה באמת לדעת ולזכור שגם הדברים שנראים לנו טבעיים, הם בעצם הכל מהקדוש ברוך הוא. וזו המדרגה הראשונה. אני חושב שיש במדרגה אולי אפילו יותר גבוהה. המדרגה היותר גבוהה היא להבין שנס חנוכה, הוא נס כזה שדורש גם איתנו לפעול. יוסף פעל במציאות, יוסף עשה, יוסף לא חיכה לאיזה נס משמיים. אחרי שהוא פעל, אחרי שהוא עשה, הוא ידע גם לשייך את זה לקדוש ברוך הוא. כך גם המכבים, ידעו לפעול פה בעולם הזה ולעשות, אבל אחר כך לדעת שהכל, הנס הקטן הזה של השמן, העיד שהכל הגיע, גם הפעולות שלהם וגם המאמץ שלהם הגיע מהקדוש ברוך הוא. שבת שלום.